שלום כולם, כאן תום, דה פיסי גיימר. אני בחמישי שעבר הייתי בטורניר המדינה, בתחרות של המדינה, במשחקי מחשב, בחסות גיימפריק. היה שם הרבה מאוד אנשים, זה מין תחרות כזאת, שכל אחד יכול להירשם. אני מאוד מאוד נהניתי שם. זה נמצא כאן, זה נמצא בתוך איזה עולם, ונותנים לך שרים בכל מיני משחקים, יש הרבה מאוד משחקים, למשל Call of Duty Black Ops 1, Counter Strike 1.6, Combat Arms, ויש גם איזה עמדה של סוני פלייסטיישן שתוכלו ליהנות ממנה, אבל זה הדבר כאילו הספציפי. ואני מאוד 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 מודה לתושבי מודיעין שאירחו אותי שם כל כך יפה, וכמובן לצוות גיימפריק שעשו את האירוע, והיה ממש כיף שם. מקווה שהיו שם עוד הרבה טורנירים, אז אני אראה לכם בדיוק כל הדברים שהיה שם. זה למשל האתר הרשמי של גיימפריק, מועדון גיימרים וספורט אלקטרוני, כל מיני דברים כאן. אז אני אראה לכם איך שם היה, ושאני משחק במשחק Call of Duty Black Ops. אז הנה כאן יראה הכל, אז להתראות. שלום לכולם, כאן תום דה פיסי גיימר. היום אני נמצא בתחרות של משחקי מחשב שבחסות גיים פריק, שזה גם יש את זה במדעים, וגם יחשב. יש כאן הרבה מאוד עמדות של מחשבים, ואנחנו מתחרים. יש הרבה מאוד משחקים, ואני מקווה שאתם פה. אז היום דווקא באתי לכאן כדי לשתף את המשחקים עם הקהילה, וליהנות עם הקהילה במשחקי מחשב, וגם כמובן להתחרות ולראות איך הקהילה שלנו בישראל משחקת. אז בואו נראה איך הכל נראה, אז להתראות. וכפי שאתם רואים, יש הרבה מאוד אנשים, ויש יש כאן אנשים שהם כותבים.
היה. לא.